שלום לכם, ותודה שהצטרפתם לסיפור שלי, סדרת משדרים עם אנשים מעוררי השראה שהגיעו כדי לחלוק איתנו את הסיפור המיוחד שלהם. היום אנחנו עם תקווה גדעון, זוכת העונה העשירית של האח הגדול, מובילת דעת קהל. אנחנו בשיחה על ביטחון עצמי, על העצמה נשית, על כנות ועל הרבה אומץ. בואו נתחיל. אז שוב שלום לכם, כיף שהצטרפתם לסיפור שלי. אנחנו נפגוש בכל פעם כאן מרואיין או מרואיינת, שישתפו אותנו בסיפור החיים שלהם. אנחנו נלמד על מה שעבר עליהם, על תחנות משמעותיות בחייהם, וגם מה הם למדו על עצמם. וגם אתם כמובן יכולים לקחת חלק במשדר שלנו. יש לנו בהמשך משימה מאוד מעניינת עבורכם. אתם שם בכיתות, כל מה שכרגע אתם צריכים זה כלי כתיבה ודף, אבל אנחנו עוד נגיע לזה בהמשך. אז תתכוננו. היום אנחנו עם תקווה גדעון, איזה כיף לארח אותך כאן. שלום תקווה. איזה כיף להתארח, תודה. <laughs> מה שלומך <laughs> קודם כל? בסדר גמור, מה שלומך? <laughs> <laughs> אני בסדר. כיף לפגוש אותך, באמת מעוררת השראה. מוכנה ככה לצלול לסיפור חייך? מוכנה. <laughs> <laughs> אנחנו ככה ננסה דרך הסיפור שלך, וכמובן דרך תמונות, חפצים וסרטונים, באמת לספר על הסיפור חיים שלך ולהכיר אותך קצת יותר מקרוב. אבל בואו נתחיל עם כמה עובדות שאולי לא ידעתם על תקווה גדעון. אז תקווה נולדה לפני 33 שנה. הוריה, רבקה ודניאל, עלו מאתיופיה ב-1986. עם הגעתם ארצה שוכנה המשפחה במרכז קליטה בעיר נתניה. כשמלאה לתקווה שנה, עברה המשפחה לגור בעיר בת ים. תקווה היא ילדת סנדוויץ' מושלמת. יש לה שתי אחיות גדולות ממנה, ואח ואחות קטנים ממנה. כתלמידה היא הרגישה הרבה פעמים לא שייכת, וסבלה מהשפלות ומהקנטות. זה מה שכנראה גרם לה להפוך למישהי שעומדת על שלה ונלחמת לומר את מה שהיא חושבת. הטיסה הראשונה של תקווה לחו"ל הייתה אחרי הצבא. תקווה עבדה בלא מעט עבודות, היא הייתה מתדלקת, היא הייתה נציגת שירות לקוחות ומנהלת מסעדה, ובכל אחת מהן, כך היא מעידה, היא למדה להקשיב לאנשים. כשמלאו לשלושים היא נכנסה לגור בבית האח הגדול, היא יצאה כמנצחת, זכתה בפרס של מיליון שקלים, ובשנה החולפת אף זכתה בתואר המשפיעה לטובה של עיתון לאישה, תואר שריגש אותה מאוד. וואו, את רואה את כל התמונות ושומעת את כל מה שאני אומר? איך את מרגישה עם כל זה? וואי, זה מרגש אותי כל פעם מחדש. זה מרגש אותי, וגם ל לראות uh, את התמונות שלי מילדות, יש לי מעט מאוד תמונות מהילדות, ו וכל פעם שאני רואה אותם זה, זה מצחיק אותי <laughs> שלא השתנאתי. לא השתנאת. העיניים הגדולות ש... <laughs> הכל, המבט. יש איזו תמונה ככה מכל התמונות האלה, שככה מדברת אלייך באופן מיוחד? כן, המשפיענית לטובה של מגזין לאישה. תמונה הזאת, דווקא אחרונה. אז אולי נספר לכם בכיתות, לפני שנה, נכון? נכון? עיתון לאישה העניק לתקווה את התואר המשפיעה לטובה, בזכות העמקת השיח על דימוי גוף חיובי, כמו שהם כתבו. את כתבת שהתואר שה הזה מאוד מאוד מרגש אותך, למה? הוא מאוד מאוד מרגש אותי כי סיפרתי אותי. לא חשבתי שיש לי איזשהו סיפור מיוחד או מעורר השראה, חייתי את החיים שלי. ו... ואני נמצאת עם נשים מאוד uh, משפיעות בעיניי ומאוד יותר מפורסמות, פחות מפורסמות. ופתאום לקבל את התואר הזה, אז קודם כל זה התואר הראשון שלי. <laughs> ואולי לא האחרון. <laughs> בעזרת השם לא האחרון. ו וכן, זה מרגש. טוב, תכף אנחנו ככה נבין באמת למה אה, העניקו לך את התואר המרגש הזה. אבל את יודעת, מכל התמונות אה, שככה אני מסתכל עליהן, אני חושב שבאמת התמונה שתפסה אותי זה התמונה שלך כילדה. כי אני חושב שכדי להבין מי זאת תקווה גדעון ואיך הגעת להיות משפיעה לטובה, צריך להכיר מקרוב ולעומק את, ה את הילדה הזאת. את יודעת בת כמה את כאן בתמונה הזאת? אם אני לא טועה, אני בת שלוש, משהו כזה. אמרת שאין לך הרבה תמונות. כן, אין, אין, לנו, אין, אין לי הרבה תמונות מהילדות. ההורים אה, שלי עלו לארץ, אני נולדתי במרכז קליטה, אה, מצלמה זה משהו שעדיין לא היה בבית, אז, אה, אז יש כזה כמה תמונות כאלה מהילדות מאוד חמודות. הנה, פה הם לקחו אותי להצטלם ב... במיוחד. <laughs> כן. כן. איזה ילדה היית? את זוכרת? באיזה... היית ילדה שמחה, ילדה עצובה. הייתי ילדה מאוד שמחה, מאוד, אה, מאוד שקטה, מאוד מופנמת, ביישנית, חסרת ביטחון. אה, כן, אני רואה את המבט שלי, תמיד היה כזה. איזה בית זה? אמרנו שהיית ילדת סנדוויץ'. איזה בית זה? זה בית של הורים שהם עובדים, אה, מבוקר עד ערב. אה, ואני ככה עם החיות שלי. אתה די גדל לבד, בוחן המון ולומד. ומה זה אומר לגדול לבד בעצם? יש את הילדים, בזמנו היה את הילדים שהיו מסתובבים עם... עם מפתח. בדיוק, עם שרשרת עם מפתח. אז גם את השרשרת עם מפתח לא היה לי, זה היה של אחד האחים. זה לדעת שההורים עובדים עכשיו בשביל שאני אוכל לראות אותך בטלוויזיה. בשביל שאני אוכל לפתוח את המקרר ושיהיה מה לאכול. Uh, וזה להבין את זה בגיל מאוד צעיר, שההורים צריכים לעבוד. אבל את מבינה את זה כבר כילדה, שההורים שלך עובדים קשה בשבילך? חד משמעית, כן. אני מבינה את זה מגיל מאוד מאוד צעיר, מהבובה הראשונה שביקשתי. שאומר לך, אין כסף, ואת מבינה שיש לך עוד אחים, וההורים עובדים, והם עובדים בעבודה נורא קשה. אז כן, יש לך את ההבנה ואת הבגרות להבין ש... שאין. אומרים לך את האמת. זו הקרבה שלך מ... ממודעות. לא הרגשתי הקרבה, כי לא הרגשתי שהיה חסר לי שום דבר בילדות. לא, לא גדלתי בתחושה של חוסר. היה לי כל מה שרציתי. ו... ונהניתי לשחק עם החברים ולשחק במגרש, ונהניתי מהכל. לא הרגשתי שהיה חסר לי משהו. אז פחות בובה. טוב, אז הנה. זה זמן טוב לדעתי בפעם הראשונה. להכיר את תיבת החפצים שלנו, שהנה היא כאן, לשלוף משם יחד איתך איזה חפץ שבחרת, חפץ קרוב לליבך. הבעיה היחידה שהקופסה הזאת קצת קטנה לחפץ שאת בחרת, אז אם אפשר להכניס, נבקש מדימה, הצלם שלנו, להכניס את הבובה הענקית הזאת. היתד. וואו. החפשים בשבילו כיסא. איזה כבוד, מה, תספרי לי, <תאד> מי זה הדובי הענק הזה? אז אני אספר לך על טד. טד זה, זה שמו. זה שמו. רגע, אני אנסה להושיב אותו. שלום, טד. <laughs> אני בילדות גדלתי, חלקתי חדר יחד עם האחים שלי. וכל פעם שהייתי הולכת לחברים והייתי רואה את החדר נסיכות כזה עם בובות וזה, תמיד חלמתי על זה. ו... ואמרתי, טוב, כרגע זה לא משהו שהוא באמת uh, מתאפשר. וזו הייתה פנטזיה ש... שחלמתי על זה, המשכתי לחלום על זה גם כשהגעתי לחיים היותר בוגרים. וכשעזב... את רוצה חדר עם בובות ועם נסיכות? אני רוצה חדר של נערה מתבגרת, עם הבובות, עם התמונות שלה, עם לבבות על הקיר, עם מצעים ורודים. אני רוצה את זה. ולא היה. ולא היה. Uh... היה לי מאוד כיף בחדר יחד עם האחים שלי. למדנו להכיר והתחברנו והיה לנו שיחות לילה מצחיקות וזה היה נורא נורא כיף. אבל עדיין הייתה לי את הפנטזיה הזאת לחדר הילדים כזה. וכשגדלתי ועזבתי את הבית, אז עשיתי לעצמי את החדר שתמיד חלמתי עליו. עם כל הלבבות ו... אז את זה את קונה כשאת כבר בוגרת. את זה אני קונה כשאני בוגרת כי היל... היל... הילדה שלי אף פעם לא תעזוב. ו ואמרתי, אף פעם לא מאוחר להגשים חלום. והגשמתי ועשיתי לעצמי את החדר שחלמתי, וטד איתי, וכל פעם אני צריכה להסביר מי זה, <laughs> לאנשים שמגיעים הביתה, אבל uh, מתרגלים אליו. יפה. אז הנה, הגשמת עוד איזה חלום. Uh, אני רוצה לחזור איתך קצת לילדות ולדבר איתך על גזענות. את חווה גזענות כילדה? Uh, כן. אני חווה גזענות כילדה, וזה... שמה זה אומר בעצם? אנחנו אומרים גזענות, אולי הילדים לא מבינים עד הסוף על מה אנחנו מדברים. אולי ככה תכניסי אותנו למה שאת חווה כילדה. בתור ילדה, ההורים שמו אותי בבית ספר שהוא נורא משולב, מעורב. רוב ה... האנשים שאני הכרתי, שהם אה, אתיופים, הם למדו בבתי ספר דתיים. ואני למדתי בבית ספר חילוני וגדלתי בבית מסורתי. ורוב הבית ספר היה שונה ממני. עכשיו, זה, זה היה לי נורא קשה בתור ילדה לשמוע אה, על אה, כל מיני, אולי תחזרי לאפריקה, או שאת אה, בצבע של שוקולד, או שכל מיני, שחורה, מ, מלא... אה, אה, הערות גזעניות, ומצד אחד אני גדלה בבית עם הורים שהם דוברים את השפה האמרית ואני לא דוברת, אז הם רואים אותי כמו ילדה ישראלית מבחינתם. זאת אומרת, אני לא מרגישה בבית לא כאן ולא כאן. כן, בבית אני ילדה ישראלית, כי יש להם ילדה שמדברת עברית ולא מדברת את השפה שלהם. ובחוץ אני ילדה אתיופית כי אני בצבע שונה, אז רגע, לאן אני, לאיפה אני שייכת בדיוק? אבל את זוכרת... איך את מגיבה להערות הפוגעניות האלה? <אח> מאוד מאוד פחדתי להגיב, מאוד פחדתי. <אח> להרגיש שונה זה... אתה מרגיש יותר חלש, שיש לאנשים פור, איזשהו פור עליך, שמציקים לך, וזה גרם לי להיות ילדה מאוד מאוד סגורה בבית ספר, מאוד שקטה, יושבת כזה בסוף הכיתה, רק ש... להיות שקופה לגמרי, עדיף כבר ללא שום צבע. ואת מכונסת בעצמך, או שאת מתמודדת עם זה בעזרת מישהו או משהו? איך מתמודדים עם זה? בתור ילדה זה לקח לי זמן עד שהתחלתי לענות. אז אם היו זורקים לי את התיק על הגג בבית ספר, אז למדתי לטפס והרווחתי. ואם... תראו מה, לא עשית עניין מזה? לא, כשזה היה כבר משהו שהוא בשגרה. בדרך כלל, כאילו לא הייתי רוצה ללכת למנהלת, או לא הייתי רוצה לא רציתי, רציתי לפתור את זה לבד. גם לא רציתי לספר להורים שזה טעות. מה, יש איזו תחושה של בושה? של מה אני בדיוק מספרת להם? מה, איך, איך אני בדיוק ניגשת לזה? אני בעצמי לא מבינה למה אני חווה את מה שאני חווה. אז, אז מה, מה אני אסביר? שפתאום סתם אנשים מתנפלים עלייך? אבל את יודעת, אנחנו מכירים את תקווה של היום, ויש איזה, זה כאילו מרגיש שאת פשוט בן אדם אחר ממה שהיית כילדה. אז מהי נקודת המפנה הזאת שכן גורמת לך לעמוד על שלך ולהגיד את דעתך? אני זוכרת בבית ספר שהייתה, המנהלת נכנסה לכיתה, וכל פעם שהמנהלת נכנסת כולנו נעמדים, והיא מתחילה לדבר איתנו, ואני מרגישה שאני חייבת ללכת להתפנות. ואני מפחד להשמיע קול, אני מפחד להגיד שאני לא רוצה לצאת, אני מפחד שכולם יסתכלו עליי ויצחקו עליי, לא רוצה לתת עוד איזושהי סיבה שיציקו לי. ו... ומצד שני, אני... אני אומרת, אם אני לא אומרת את זה עכשיו, אז אני כבר מתחילה להרגיש רטוב פה. זאת אומרת, את חייבת לצאת לשירותים ומהבושה <קיי> את <noff> לא אומרת כלום. ופשוט מהתסכול, שאני גם... גם משהו בך אומר לך, תדבר. ואני לא, לא, לא מצליחה להתגבר על זה. והתחלתי לדמוע, והמנהלת שאלה אותי למה אני בוכה, ואמרתי שאני צריכה להתפנות. אז היא אמרה לי, את לא צריכה לבכות, את יכולה ללכת להתפנות. ואני זוכרת את, ה... את העד של התלמידים צוחקים, של כל הכיתה צוחקת עליי, ואני הולכת לכיוון הדלת, ואני מרגישה שחרב עליי עולמי לגמרי. שאני לא חוזרת יותר לכיתה, שכולם צוחקים עליי, שכולם יצחקו עליי. ואני באמת חוזרת אחרי ההפסקה, ואני רואה שזה בראש שלי. אף אחד כבר, זה לא עניין אף אחד. מהמקום הזה גם אמרתי, אני אגיד את מה שאני חושבת, בין כה וכה יצחקו עליי, גם אם אני אגיד וגם אם אני לא אגיד. ופה התחלתי לעמוד יותר על שלי, ויותר לדבר, ו... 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 ופשוט לשים את הדברים כמו שהם, להתמודד עם זה. זאת אומרת, זה אולי הנקודת מפנה שהבנת שאת צריכה להגיד את שלך. זה היה אחד מנקודה, מנקודות המפנה בחיים שלי. זה זיכרון שחקוק אצלי ממש. עד היום. לא... כן. אז יש עוד איזה נקודת מפנה, אנחנו דיברנו על האח הגדול, אי אפשר שלא לדבר על האח הגדול. אני חושב שנקודת המפנה באח הגדול אולי היה ברגע הזה. תסתכלי. זה טוב, תקווה. מה שלומך? אני רואה שאת צוחקת, מה עזר לך לשחרר? זו אני. אני אוהבת עצמי בדיוק כמו שאני. לא מזיזה מטר. ואני רואה פה נשים בבית שחיות על uh, שניצל תירס, ואנשים שאוכלים פה uh, פחות לחם ויותר זה, ואני אוכלת מה שבא לי, כמה שבא לי. אני לא רואה אף אחד ממטר בקטעים האלה. זה החבילה, כמו שהיא. זה מה יש. ואני אקבל את זה, שיהיו אנשים שיגידו... בא לי לחבק את זה, ויהיו אנשים שיגידו, זה פחות מה שמתאים לי, וזה בסדר. זה טוב, תקווה. זה החבילה <laughs> כמו שהיא, וזה בסדר. וזה בסדר, ו... זה לגמרי בסדר. כשאת מסתכלת על זה עכשיו, אני שואלת עצמי אם באח הגדול תכננת להגיד את הדברים האלה, ותכננת בעצם לייצג את הדבר הזה. או שזה משהו שקרה שם, באופן טבעי. זה... אתה, אתה לא יכול לתכנן את הדברים האלה, כי אתה לא מצפה להגיע לתוכנית ולהכיר מישהו ושהוא ירצה בך, ואז הוא יחליט שהוא לא רוצה כי את מלאה מדי בשבילו. אתה לא מתכנן את זה. אבל אני הגעתי ממקום שהוא מאוד מאוד שלם, ש, שזו אני. הצבע שלי, מאיפה שאני מגיעה, איך שגדלתי, המשקל שלי, המבנה שלי, זאת אני. ואני לא יכולה לשנות את זה, אני לא רוצה לשנות את זה, אני מקבלת את זה ומחבקת את זה. ואני יודעת עד היום שיש אנשים שאני אפגוש בדרך, שהם נורא יאהבו אותי. יש אנשים שלא, וזה בסדר. לא חייבים לאהוב אותך, אבל... אבל אני לא אפסיק לאהוב את עצמי בגלל מישהו אחר. צריך להגיד, רואים אותנו הרבה מאוד תלמידות ותלמידים, ו... ודימוי גוף חיובי, או ההרגשה של איך אנחנו נראים או מרגישים, היא לאו דווקא נחלת הבנות או התלמידות, אלא כמובן גם הבנים. מה את אומרת לתלמיד או תלמידה שלא מרגישים טוב לגבי המראה שלהם? Uh, אתה יודע, טל, אמרת שזה לא רק, uh, לא רק נשים uh, ולא רק נערות. Uh, אני כשיצאתי מבית האח הגדול קיבלתי הודעה מנער שהוא נורא נורא רזה. והוא אמר לי, אני פעם ראשונה הלכתי לים והורדתי חולצה, <laughs> זה מרגש אותי, והורדתי חולצה בגלל שראיתי את הקטע הזה. וכשאת אמרת... זה, זאת אני ואני אוהבת את עצמי, זה גרם לי להבין שזה אני. וזה שהנער הזה הלך לים והוריד חולצה ואמר שזה בגללי, זה... אני, אין, אין לי מילים. אין, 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 לי, אין לי מילים. <laughs> זה ריגש אותי ברמות שהן לא נורמליות. וזה עדיין מרגש אותי. אפשר להתכונן לדבר כזה? אפשר להגיד ל... לי... ילדה או לילד תאהבו את עצמכם כמו שאתם? איך עושים את זה? בטח. קודם כל, אם אנחנו לא נאהב אותנו, איך אנחנו נצפה שמישהו אחר יאהב? דבר שני, הרבה פעמים גם אני בתור ילדה הייתי מאוד חסרת ביטחון. גם בנוגע למראה שלי וגם ב בהכל. אני נורא התביישתי מהבית שאני באה בו. כי לי יש פחות ולא יש יותר. ונורא התביישתי להביא חברים הביתה כי הם, הבית שלי לא יפה כמו הבית שלהם. אבל זה הבית שלי, ו... ואני אוהבת אותו. אז למה אני צריכה להתבייש? וזה הגוף שלי, וזו וזה... וזה... אני, אני אוהבת את זה. אז, אז למה אני צריכה לתת לאנשים מבחוץ להשפיע? כי לפעמים אנשים מסתכלים מהצד והכל נראה להם נוצץ. תמיד הדשא של השכן, השכן נראה ירוק יותר. אבל הם לא יודעים שהרבה אורחים את זה, והרבה מציגים, ואנשים בוחרים מה להציג. והרבה פעמים אנשים חושבים שאצלם הכל זוהר, לא כולם מראים את ה... רגעים הפחות זוהרים, לא כולם מראים את רגעי השבר, כולם נשברים, ו וזה בסדר, זה אנושי. אבל הכי חשוב לא לאבד את עצמך בדרך, ולא לתת לאנשים להשפיע על זה. טוב, כמו שאת יודעת, יש המון המון ילדות וילדים שצופים בנו ממש עכשיו, והאמת כמוני, שאוהבים הרבה השראה מהדברים שאת אומרת כאן. אחת מהם היא דני, והיא בת עשר, ויש לה שאלה בשבילך. הנה, תסתכלי. היי כבר. שמי דני, אני עוקבת עליך כבר המון זמן, ואני רואה שיש לך המון ביטחון עצמי. גם במראה, בתצוקות אופנה וכאלה. תמיד היית כזאת? היא שאלה את זה יותר טוב מכולם. לא, לא תמיד הייתי כזו. בבית ספר אני זוכרת שהמורה הייתה אומרת להקריא שיעורים, ומי שלא מקריא, אז רושמים לו שהוא לא הכן שיעורי בית. ואני הייתי מסרבת להקריא. הייתי לוקחת בחשבון. שזה יפגע לי בציון, או... פשוט לא הייתי מעיזה לדבר בקול. וקאטלה, עכשיו אני בת 33, ואני מדברת בפני קהל, ואני מעבירה הרצאות, זה, זה משהו שלא חשבתי שהוא יקרה. היה בי את התחושה, רציתי, אבל החוסר ביטחון ניצח אותי. ונלחמתי בזה, ונלחמים בזה. אבל דני פה מדברת על תצוגות אופנה אפילו. אני זוכר, הייתה איזו תצוגה שלבשת בגד ים. נכון. ואחרי זה בשיחה עם, עם כתבים, הם, הם ממש דיברו איתך על הדבר הזה, ושאלו אותך על זה. את זוכרת מה ענית להם? אני, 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 אני זוכרת את זה שבאו אליי ספציפית ואמרו לי איך זה להיות היום עם... זאת אומרת, באו דווקא לתקווה ושאלו אותה על זה. איך זה להיות זה. פה עם בגיד ים. ושאלתי אם הם שאלו גם את שאר הדוגמניות, ואמרו לי שלא. אז עצם זה ששמו עליי איזה זרקור, או מחאו לי כפיים, לא הרגשתי צורך שימחאו לי כפיים, כמו שלא מחאתם לאף אחת שעלתה. זאת אומרת, <אח> לא עשית משהו חריג בעינייך. לא עשיתי משהו חריג, אבל זה, זה חריג להרבה אנשים בגלל שהם לא רואים את זה הרבה על המסך. והם לא רואים את זה, הם רואים, אתה יודע, מבנה מסוים וזה, אז זה פתאום חריג, אבל אני מרגישה טוב. זה לא רק שאת מרגישה טוב, את גם דאגת להדגיש בפני הכתבים שאת אכלת פיצה לפני חצי שעה <laughs> ואת לא אוכלת רק סלט. <laughs> זה היה חשוב לך להגיד להם את זה? זה היה, לי, זה היה לי חשוב להגיד את זה כדי שאנשים יבינו שזה בסדר וזה אנושי לגמרי. זה, זה, יופי יכול להגיע בכל כך הרבה צורות, בכל כך הרבה צבעים וגדלים, ואין מודל אחד. ודווקא כשבאים ושואלים אותך את זה, זה מרגיש לך, רגע, אולי אני אעשה משהו שהוא לא בסדר אם באים ומוחאים לי כפיים, או אני לא מרגישה צורך. את יכולה להיות גם הכי רזה, חטובה, ו... ולהרגיש חסרת ביטחון ב בלעמוד בבגד ים. הרי מי קובע מה זה יפה בעצם? אף אחד לא יכול לקבוע מה זה יפה, ואם בן אדם מרגיש שהוא יפה, אף אחד לא יכול להתווכח איתו. זה, זה שלך, וזה הרבה... זה הרבה יותר מבפנים מאשר בחוץ. טוב, עכשיו אנחנו רוצים שגם אתם תיקחו חלק במשדר הזה. אם לא הספקתם להתארגן, אין לחץ. תקווה פה, תרגיע <laughs> אתכם. כל מה שצריך כרגע זה כלי כתיבה ודף. מה שנבקש מכם זה להיזכר. ולכתוב על סיטואציה כלשהי מהחיים שלכם שבה הייתם צריכים לפעול ולגייס את הביטחון העצמי והאמונה שלכם בעצמכם. זה יכול להיות משהו שהפתעתם בו את עצמכם לטובה ופעלתם בו בביטחון, או משהו שבדיעבד הבנתם שחבל שלא נהגתם בביטחון רב יותר. אולי רגע כלשהו שבו אתם רציתם מאוד לעמוד על שלכם, אבל חששתם. אני יכול לשתף ברגע שלי גם? תקווה. כן, אני אשמח לשמוע. אז האמת היא, את יודעת, הרבה מאוד מכירים אותי גם מהטלוויזיה וגם מכל מיני סדרות ותוכניות, עם כל כך הרבה ביטחון ועם כל כך הרבה ניסיון, אבל כמו שאולי את אמרת, אנחנו לא תמיד יודעים מה מתרחש לנו עמוק בלב. ואני זוכר באחד המבחנים שלי דווקא לתיאטרון, דווקא להצגה שמאוד רציתי להתקבל אליה. Uh, באתי לאודישן ולא הצלחתי לגייס את, ה, את הביטחון שלי. הלב דפק, הבטן כאבה, הידיים רעדו, ואני אומר לעצמי, לא הצליחו, לא הצליחו המילים לצאת מתוך הפה שלי, אבל באותו רגע נשמתי עמוק והצלחתי כן לגייס איזה ביטחון ולזכור מי אני, ו... שזה בסך הכל גם מבחן. Uh, וכן בסוף הצלחתי לעמוד uh, באודישן הזה בגבורה. ואפילו בסוף להתקבל להצגה הזאת. אז ככה, זאת דוגמה אולי קטנה, ואת גם סיפרת פה. יש לך גם איזה דוגמה כזאת שהצלחת בכל זאת לגייס איזה ביטחון? <אז> זה, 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 זה פוגש אותי הרבה. גם כשאתה בן אדם שאתה מקבל את עצמך ואוהב את עצמך ויש לך ביטחון, גם לי לפעמים קורים מצבים שאני... שנופלת למקום חוסר, של חוסר ביטחון. אם אני עושה משהו שאני עושה אותו בפעם הראשונה, כמו שאני הצטלמתי לזיגי ואני מופיעה עם שחקנים, וגם אני רגע חששתי, וגם אני הרגשתי של אוי, אולי לא יהיה מספיק תוצאה. אבל תופע. כן בסוף הצלחת לגייס את הביטחון. טוב, עוד מעט נדבר גם על זיגי, אנחנו משחקים בזה <laughs> ביחד. אבל עכשיו זוהי המשימה שלכם. תארו את המקרה, כתבו גם מה יכול לעזור לכם לפעול אחרת בעתיד. לפעילות הקצרה הזאת יש לכם... ארבע דקות בדיוק, תגייסו ביטחון וניפגש מיד אחרי. בהצלחה. זהו, תמו להם ארבע דקות. אני מקווה שהייתה אצלכם בכיתה פעילות מבורכת. אנחנו ממשיכים עם תקווה, גדעון. את מי את מעריצה? את אימא שלי. את אימא שלך. גם היא דעתנית כמוך? היא מזכירה <אז> אותך? לרגעים, פחות. פחות דעתנית ממני. אז מה, מה את מעריצה באימא? אני מעריצה באימא את היכולת כל פעם לקום, לא לרחם על עצמך. ולהמשיך קדימה. אני מעריכה את הכל. את uh, לעזוב uh, uh, את כל התרבות שאת מכירה בשביל uh, להביא ילדים למקום טוב יותר. את ההתמודדות שלה עם גירושים, עם גידול של uh, חמישה ילדים לבד. בת כמה הייתה כשככה היא התחילה להיות אימא? Uh, בגיל חמש uh, עשרה. וואו. בגיל 15. אימא שלי התחתנה בגיל 12, חיתנו אותה, בגיל 15 ילדה הראשונה, בגיל 18 ילדה השנייה. ואת מדברת על אימא שלך כאישה שאת מעריצה, אולי אישה חזקה. אה, מה הופך בעינייך אישה לחזקה? אה, אצל אימא שלי זה זה, זה זה שהיא לא מרחמת על עצמה, זה זה שהיא לא בוכה, זה זה שהיא לא רוצה שימחאו לה כפיים. מבחינתה הכל uh, הוא רגיל ונורמלי, זו הנורמה שהיא כאילו מכירה. ואני זוכרת ש, שאבא שלי עזב את הבית ואמרתי, וואי, כאילו, מה נעשה? אני זוכרת את אימא שלי מתארגנת והולכת לעבודה. כי יש לה אחריות, כי יש לה... כאילו, הקרקע לא, לא נשמטת לה מהרגליים. ו, וכל כך הערכתי את זה. כל פעם מחדש זה, זה, זה הפתיע אותי, איך היא מתמודדת עם דברים, איך היא... וכשאת רואה אנשים, מעבר לאימא שלך, מה, מה בעינייך? חזק אצלהם? Um, וגם אצלך כמובן. אני אוהבת uh, נשים שעומדות על שלהם, שמשמיעות את הדעה שלהם, um, שלא מפחדות. זה, זה, זה מעורר אצלי הרבה השראה. טוב, אז יש לנו עוד איזה מסר. האמת, הפעם בשבילך, באופן אישי. Uh, הפעם היא אישה צעירה. אני חושב שאת תשמחי לראות <laughs> את זה. תסתכלו גם אתם. אה, אני אהבה התחילית של תקווה, החילית המועדפת. <laughs> חוץ מזה שתקווה היא דודה שלי, היא גם החברה הכי טובה שלי, ואני יכולה להתייעץ איתה ולספר על הכל. היא הייתה הכי מגניבה והכי מצחיקה שיש. אין ספק שמגיע לה להיות משפיענית, היא אחת מהמשפיעניות הבולטות כיום. <laughs> אני מאחלת לה הרבה בהצלחה בדרך שלה, ושתפרח, ושתצליח בכל מה שתרצה. אני אוהבת אותך הרבה ואני גאה בכל מי שאת ומה שאת. שש איזה הפתעה! איזה בטוקה היא, כן. האמת היא מפתיעה. אמה, כשהיא נולדה, אחותי חזרה לעבוד ואני הייתי שומרת עליה. הייתי עובדת בערבים ובבקרים, הייתי שומרת עליה. אז יש לי חיבור איתה, שאני לא יכולה להסתיר את זה משער האחיינים, הם יודעים את זה. <laughs> זה בולט. אתן באמת חברות כל כך טובות. <laughs> אני מאוד אוהבת אותה, והיא משתפת אותי דברים שלא מספרים לאמא ואבא. <laughs> טוב, אז לא נספר גם פה. Uh, צופות בך עכשיו המון המון ילדות. Uh, אני מתאר לעצמי שיש לך מסר uh, חשוב להעביר להן. אה... Uh, וואו. אני חושבת על זה. מה, ככה היית הכי רוצה שהם ייקחו איתם קצדה לדרך? קודם כל, לא להיות מושפעים uh, म, uh, מהסביבה, וכאילו... כי... אני לא יודעת תכה... איך... סליחה, נדלתה לי ה... שיעיזו. שמה זה אומר בעצם? שיעיזו? אני פעם הייתי מוותרת מראש כי הייתי מפחדת מאוד להפסיד. וברגע שאתה לא מנסה, אתה מפסיד כבר. אז אני חושבת שיעיזו. זה... ושיקשיבו לעצמם, לא לרעשי רקע. זהו. טוב. טוב, כל המשדר הזה הוא מסר אחד גדול, גם לבנות וגם לבנים, אבל אני רוצה לחזור קצת לקופסת החפצים שלנו כאן, והפעם יש חפץ שכן נכנס לקופסה. רוצה להוציא? בבקשה. אההה, כן, זה התקליטור. שמה? למה דווקא התקליט הזה? קודם כל... אני מאוד מאוד אוהבת מוזיקה. אני מאוד מושפעת ממוזיקה, זה מרגש אותי. אני... אני לוקחת מילים ממש ממש... אני מקשיבה לכל מילה ומילה. אני למדתי את זה גם כאילו דרך עבודה שעבדתי עם אנשים, ובכללי מוזיקה זה משהו שהוא מאוד מאוד משפיע עליי. עכשיו, את מאיר בנאי... מוזיקה ישראלית אגב בעיקר? בעיקר מוזיקה ישראלית. וואו. מאוד אוהבת מוזיקה ישראלית. גם אני. גם אני כמוך. מאוד. יש לנו גם אמנים מושלמים מדהימים. בארץ. איזה כיף. טוב, מוזיקה היא באמת אה, טעם החיים, וזה אלבום נפלא אה, כן. של מאיר בנאי. אנחנו מתקרבים לסיום תקווה, אבל רציתי לשאול אותך עוד איזו שאלה אחת. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה? מאושרת. <laughs> זה מה שאני רוצה להיות, מאושרת. שמאושרת זה מה? מאושרת? מה ו... עוד היית רוצה להגשים, למשל? שתהיה לי משפחה קטנה ושיהיה לי ילדים כזה, זה שלושה ילדים, שלושה ילדים. וואו, טוב, נאחל לך, בוודאי. עוד משהו שהגשמת זה להיכנס לעולם המשחק. אנחנו משחקים יחד בסדרה זיגי שהילדים בטח מכירים, אבל מי שגילה אותך זה מאור זגורי, נכון? נכון. מי שיצר את זגורי אימפריה ועוד הרבה סדרות והצגות. לא פחדת מהלא הזה? מלעשות משהו שאת באמת לא מכירה בכלל? <אח> דיברת קודם על להעיז, שזה אולי המסר שהיית רוצה להעביר לבנות. כן, אני... האמת היא שמאור פנה אליי, אני סירבתי. שאנשים מבחינתם זה הזדמנות ו... ו... הגשמת חלום? מה, יור... פחדת מהלא הזה? פחדת מכישלון? פחדתי נורא נורא מכישלון. פחדתי לנסות משהו שאני לא מכירה. והיה לי חוסר ביטחון כזה. וגם זה ישר לקפוץ לאיזה שהם מים עמוקים, לשחק עם שולי רנד ובבימוי של מור זגורי, זה נורא הלחיץ אותי. אז איך את בכל זאת מתמודדת עם זה וקופצת למים? לוקחת את הטקסטים, יושבת ללמוד ולקרוא, ואומרת ש... להעיז, מקסימום אני אצליח. מה שיהיה יהיה. זאת אומרת, ומה... אם לא מנסים... אם לא מנסים... אז זה כישלון בעינייך. זה הכישלון. זה הכישלון. כי אם אני לא מנסה, אז הפסדתי מראש. והנה. אז מקסימום אני יכולה להצליח. והנה, ניסית והעזת, וגם הצלחת. אה, מה תקווה הצעירה, זאת שראינו מקודם בתמונה, הייתה אומרת לתקווה שיושבת כאן? שהיא לא מאמינה. שהיא לא מאמינה. לגמרי. ומה את היית אומרת לילדה הקטנה הזאת בת השלוש? היום? שתוותר על הבושה, אה, ושהיא מאוד חכמה, אה, ושלא תאבד את עצמה בדרך, ותשמיע את הקול שלה, שלא תפחד. זה מה שהייתי מעבירה לה. טוב, יש לנו גם שאלון מהיר ככה לסיום, למרות שהיינו אה, שמחים לשבת ולדבר. <laughs> אה, טוב, שאלון מהיר, ממש תשובות מהירות. אם יכולת לבחור מאכל אחד ולאכול אותו לנצח, מה זה היה? צ'יפס. צ'יפס. גם אני. מה הפחד הכי גדול שלך? ג'וקים. ג'וקים. שלושה <ś> דברים <yap> שהיית לוקחת איתך לאי בודד. מוזיקה, טד ושוקולד. טד, הנה הוא פה. בסרט על תקווה גדעון, מי תשחק את תקווה? תקווה. תקווה תשחק את תקווה. אם אני נשאר כמו טל, אז כן. דבר אחד שאת ממש מתחרטת עליו. דבר שאני מתחרטת, אין לי משהו שאני מתחרטת, מהכל למדתי בסוף. איזה יופי. תקווה, המון המון תודה, את באמת תודה לכם. מעוררת השראה וכיף לדבר איתך ולשמוע אותך. Uh, כיף גדול גם uh, להיות איתכם, צופות וצופים יקרים, אנחנו סיימנו. מיד אחרי uh, כל הקרדיטים תעלה שקופית ועלה המשך המשימה שלכם בכיתות. זוכרים את מה שעשינו קודם? זה כמובן לא היה סתם, אז מיד אתם תמשיכו בפעילות המשותפת יחד עם כל החברות והחברים בכיתה שלכם. Uh, ושוב, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בקרוב. תודה, תקווה. תודה, טל.